בוקר טוב חברים, כאן יואב פנחס, אני נמצא בדטרויט מישיגן, בוקר טוב. אנחנו נמצאים כאן בפרויקט פליפ ברחוב וודרו ווילסון 7478, זה הבית. אנחנו נמצאים פה שתי בלוקים לכיוון ההוא מבית החולים של דטרויט, פורד הוספיטל. ובצד השני יש לנו מרכז רפואי חדש, מרכז הטיפול בסרטן, שבונים אותו עכשיו בהשקעה של עשרות מיליוני דולרים. זה בית, פרויקט שהוא מה שנקרא Total Gated. הבית חשוף לגמרי. אז אנחנו נכנסים. בעצם ככה קנינו את הבית במצב הזה. הקבלן שלנו התחיל לעבוד כבר על הבית, כמו שאתם רואים, כל הקירות, כל הלאות חשוף. הקבלן הספיק, ריצ'רד הקבלן הספיק לבנות פה שירותי אורחים. וכאן ארון לטובת הקומה הראשונה. אז בעצם אני אראה לכם מה עשינו פה. בעצם במקרה הזה הבאנו אדריכל שעובד איתנו, שבנה לייאוט חדש לבית, כמו שאתם רואים. מה שעשינו פה, הוספנו חצי אמבטיה בקומה התחתונה כשירותי אורחים, שנמצאת שם, ובקומה השנייה הפכנו את הבית למאסטר בדרום. אני לא יכול לעלות למעלה, כי כרגע הורידו את המדרגות ובונים אותה מחדש. אז בעצם זאת הכניסה לבית, בצד הזה הולך להיות חדר האוכל, שם הולך להיות המטבח, זה הסלון, שם הולך להיות חדר שמש, סאנרום כזה, עם חלונות לכל אורך ורוחב החדר. ולמעשה מה שמעניין בבית הזה, קנינו אותו שהוא היה רשום כ-2,000 סקוור, לאחר שקנינו אותו, אני אצא קצת החוצה ונוכל לראות את הבית מבחוץ. לאחר שקנינו אותו, גילינו ברישומים בעירייה שהרחיבו אותו פעמיים במהלך ה-15 שנה האחרונות. זאת אומרת, הבית הוא 2,400 סקוואר, מה שמגדיל את השווי שלו. הבאנו ערכת שמאי שהעריכה את הבית ב-$250,000. אחרי השיפוץ כמובן, קנינו את הבית הזה ב-$61,000. עלות שיפוץ כאן עולה לנו סביב $120,000-$125,000. זה הבית, אנחנו הולכים לעשות את כל החלונות חדשים, גג חדש כמובן. זה הגראז', תראו את המצב שלו. הולך להגיע כאן צוות בתחילת שבוע הבא לפרק את הגג הקיים ולבנות גג חדש. כאן מאחור אנחנו הולכים לעשות פינת דק גדול עם פינת ברביקיו, וזה הכל. אז כמו שאני אומר, אנחנו ממש כאן שתי רחובות, אני לא יכול להראות את זה, כי יש פה בנייה שמסתירה. אנחנו שתי רחובות מפורד הוספיטל, שזה בית החולים הגדול בדטרויט, ובצד השני, שם מרחוק אפשר לראות את החניון של בית החולים, ובצד השני, שתי רחובות מכאן, מהצד השני, בונים מרכז לטיפול בסרטן חדש. אז זה הפרויקט בוודרו ווילסון. הקבלן התחיל לפני משהו כמו שבוע וחצי, עשה דמו, התחיל לנקות את הבית, הוריד את כל חוטי החשמל שהיו, את האינסטלציה, הולך להיות פה הכל הכל חדש. ואני אתקן בהמשך לגבי הפרויקט הזה. אז ביי בינתיים.